הפרשה, תחילת התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הרמב״ם בספר המצוות מונה את המצווה הראשונה מתרי"ג המצוות, מצוות עשה של האמונה בהשם יתברך. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מעשרת הדיברות, מונה את זה הרמב״ם כמצוות האמונה. מצוות האמונה בהשם כוללת כמה וכמה פרטים. הפרט הראשון של האמונה בהשם זה הפרט שעליו מדברת הפרשה שלנו, שהשם יתברך הוא זה שברא את כל העולם כולו, את כל העולמות כולם. באמת הדבר הזה הוא דבר פשוט לכל בעל היגיון, שחייב להיות שיש בורא לעולם. אם אחד יראה אצל השני איזה כוס יפה, הוא ישאל אותו מי עשה את הכוס הזאת, יגיד לו זה נהיה לבד, אני ישבתי על יד השולחן, לא היה שום דבר על השולחן, פתאום נהייתה הכוס הזאת. הוא יגיד לו אתה לא נורמלי, לא יכול להיות כזה דבר, כוס כזאת יפה, בנויה, מסודרת, אי אפשר כזה דבר. אחד יבוא לבית של השני, יראה שם מיליון דולר על השולחן, ייקח את זה. יגיד לו, מה אתה לוקח את זה? זה שלי. יגיד לו, לא, זה לא שלך. זה, אני רואה, לא היה על השולחן, כלום, פתאום זה נהיה. מיליון דולר צמחו על השולחן, זה יכול להיות. שום אדם לא יקבל כזה טענה. על אחת כמה וכמה, כזה עולם פלאי, כדור הארץ, שמש, ירח, כוכבים, בני אדם, חיות, בהמות, עופות, דגים, ועוד כל מיני סוגי דברים שיש בעולם. איך יכול כזה דבר להיברא לבד? כל אדם בעל היגיון מבין שחייב להיות שיש בורא לעולם. על אחת כמה וכמה, אם אנחנו נכנסים יותר לפרטי פרטים, כמו שיודעים כל דבר ממה מורכב, מים זה אחד הדברים הכי פשוטים שיש בעולם. יודעים היום שמים פשוטים שנמצאים בכוס, זה מורכב ממיליארדי מולקולות של מים, שכל מולקולה מורכבת משני אטומים של מימן ואטום אחד של חמצן. יש זה מורכב מניוטרונים ופרוטונים ואלקטרונים. יש חלקים מתוך זה שעומדים, יש חלקים מתוך זה שמסתובבים במהירות עצומה. בתוך כוס של מים יש מיליארדי חלקים שכל אחד מהם מסתובב במהירות עצומה, ומיליארדי חלקים שכל אחד מהם עומד, והכל בסדר פלאי ומופתי ומדויק, בתחרושת פלאי ביותר. עוד אין בן אדם בכדור הארץ שהצליח לייצר בתחרושת כזה פלאי. והבתחרושת הזה עובד יום יום, 24 שעות ביממה, בלי שביתות, בלי הפסקות, שום דבר. וזה, אמרנו, הדבר הכי פשוט שיש, אחד הדברים הכי פשוטים שיש בעולם זה מים. יש דברים הרבה יותר מורכבים, הרבה יותר מסובכים, והכל באופן פלאי ביותר. כל אדם הגיוני חייב להבין שחייב להיות בורא לכזו בריאה פלאית. איך ייתכן שיש בני אדם שלא מאמינים בזה? הם משוגעים גמורים? אומר החזון איש בספר אמונה וביטחון, אני רק אומר קצת הקדמה לדבריו. יש פסוק בפרשת שופטים, התורה אוסרת על הדיין, על השופט, לקחת שוחד, שכתוב, אומרת התורה, למה התורה אוסרת לקחת שוחד? כתוב פסוק בפרשת שופטים, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. זאת אומרת, יהיה טעות, דיין שדן עם שוחד, אז הוא טועה בדין. שואל הגרא, למה צריך את כפל הלשון? כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. זאת המשמעות, יהיה טעות. וגם מה זה שינוי הלשונות, עברון עיניים, סילוף דברים, חוכמה וצדקות. אומר הגרא, כשבא דין תורה לפני הדיין לדון, הדיין צריך לברר שני דברים. דבר ראשון, לברר מה המציאות שעומדת לפנינו כאן.
מה הסיפור שהיה כאן, זה דבר ראשון. דבר שני, לברר מה ההלכה אומרת בכזה מקרה. אומר הגר"א, הוא אומר את הדברים על הפסוק קצת באופן אחר, רק זה ארוך ומורכב, אני אומר על פי דבריו בקצת שינוי באופן מקוצר. אומר הגר"א, כשהדיין לוקח שוחד הוא טועה בשני הדברים. גם הוא לא מבין את המציאות נכון, וגם הוא לא מבין את ההלכה נכון. על זה שהוא לא מבין את המציאות נכון, התורה כותבת כי השוחד יעבר עיני חכמים, זה עברון עיניים, וזה עניין של רוחמה. על זה שהוא לא מבין את ההלכה נכון, זה נקרא סילוף דברים, זה עניין של צדקות לדעת את התורה נכון. אומר החזון איש, אותם אנשים שטוענים שהם לא מאמינים, זה בגלל שהם לא חושבים על השאלה של האמונה באופן ניטרלי, בלי נגיעות. יש להם נגיעה, הם החליטו רחמנא ליצלן לנסוע בשבת, אז עכשיו לא רוצים להאמין, כי הם יודעים, הם יודעים אם הם יאמינו, הם צריכים לבטל את הנסיעה בשבת. הם רוצים לאכול או כשר, אז הם משקרים את עצמם שהם לא מאמינים, הם לא חושבים על זה באופן ניטרלי. אז מה נעשה? אבל יש להם את הנגיעה, אז איך הם יסתלקו מהנגיעה הזאת? אומר החזון איש, לכל אדם יש שעות שהראש שלו פנוי מהתאוות, פנוי מהרצונות הלא טובים. כל בן אדם שבשעה שהראש שלו פנוי מהתאוות, פנוי מהרצונות הלא טובים, יחשוב על השאלה הזאת של האמונה, כל אדם ללא יוצא מן הכלל יגיע למסקנה הברורה. חייב להיות בורא לעולם. לא ייתכן עולם בלי בורא. זה אומרת לנו התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל יש כאן על פי הסוד עוד כוונה בפסוק הזה, שהרבה כוונות. כתוב באריזל, לכל דבר בתורה יש 600 אלף פירושים בדרך הפשט, 600 אלף פירושים בדרך הרמז, 600 אלף פירושים בדרך הדרש, ו-600 אלף פירושים בדרך הסוד. אין סוף לתורה, 2,400,000 פירושים לכל דבר בתורה. יש מהבעל שם טוב זצ"ל אומר, הרי יש דבר בקבלה שנקרא צירופים. נגיד המילה אב, אפשר לצרף את זה בשני סדרים, א' ב' ב' א'. המילה ברא זה ג' אותיות, אפשר לצרף את זה בשישה צירופים. מילה של 4 אותיות ב-24 צירופים. מילה של 5 אותיות, 120 אפשרויות לצרף, וכן הלאה. אומר הבעל שם טוב, שיש צירוף אחד שמחברים את כל התורה כולה, מהאות הראשונה של חומש בראשית עד סוף האות האחרונה של חומש דברים, וזה מאות אלפים של אותיות יש בתורה. ומספר האפשרויות שיש לצרף את זה, זה מיליארדי מיליארדים, אי אפשר לספור את זה ברוב שזה הרבה, מיליארדי מיליארדים של אפשרויות. וכל זה יש דרכי הצירופים האלו, יש בזה את כל הצירופים האלו הם אמיתיים, ובכולם יש סודות, ובכולם יש סודות בכל האופנים האלו. אומר הבעל שם טוב, עוד לא התחלנו בכלל ללמוד את התורה. על כל פנים, אבל לענייננו, יש עוד פירוש בדרך הסוד על בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שהכוונה שהאלוקים, השם יתברך, הכניס אור אלוקי בכל דבר שיש בעולם. זאת אומרת, גם הדברים הגשמיים יש בהם ניצוץ רוחני, אור אלוקי שמחיה אותם. אומר רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים בשער א', שלעתיד לבוא, אז וראו כל בשר כי פי השם דיבר, יראו איך הדבר השם שהוא אור אלוקי שנמצא בתוך הבריאה הוא המחיה את כל מה שיש בבריאה. אומר הבעל התניא, זה גם בכלל כוונת הפסוק לעולם השם דברך ניצב בשמיים, דברך של העשרה מאמרות, כמו שכתוב אומר אלוקים יהי אור, ויהי אור זה מאמר, כמו שאומרת המשנה מסכת אבות פרקי, בעשרה מאמרות נברא העולם. המאמר הזה מחיה לעולם את האור, ואומר אלוקים יהי אור ויהי אור, עד היום המאמר הזה נמצא בשמיים, וכל אור שיש בעולם הוא יונק בכוח המאמר הזה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, יש אור אלוקי בכל דבר שבשמיים ובארץ. ואומר הבעל שם טוב זצ"ל, כל תאווה שאדם מתאווה למשהו,
אדם מתאווה לכסף, אדם מתאווה לאוכל, כל דבר זה בגלל הניצוץ האלוקי שיש בזה. כל דבר זה בגלל הניצוץ האלוקי שיש בזה. אבל את הניצוצות האלוקיים העיקריים, הרוב המכריע של הניצוצות האלוקיים, זה יש רק בדבר אחד, בתורה הקדושה. אלא מה? שהניצוצות האלוקיים שיש בדברים אחרים, הרבה פעמים מזומנים בקלות. אבל הניצוץ האלוקי שיש בתורה, לפעמים אדם צריך לתרוח ולעמול כדי להגיע אליו. אבל כשהאדם מגיע אליו, אז הוא זוכה באמת אל האור האמיתי הרבה יותר מכל דבר אחר. אומר הגר"א מווילנה, התענוג שאדם זוכה על ידי לימוד התורה, שהוא זוכה באמת להתקרב אל התורה, זה יותר מכל התענוגים שיש בכלל בעולם. למה? כי כל התענוגים שיש בעולם זה מכוח האור האלוקי שיש בכל דבר. בלי זה אין שום משמעות לשום דבר בעולם. ובתורה הקדושה יש את האור האלוקי הכי חזק. כתוב בהמשך הפרשה, בסוף כל אחד מהימים, יום ראשון כתוב וירא ויבוקר יום אחד, ביום השני כתוב וירא ויבוקר יום שני, וכן הלאה וכן בכל הימים. ביום השישי כתוב בשינוי וירא ויבוקר יום השישי, כתוב בהי הידיעה. בכל הדברים כתוב בלי יום חמישי, לא כתוב יום החמישי, רק ביום שישי כתוב יום השישי. אומרת הגמרא במסכת שבת בפרק תשיעי, למה זה כך כתוב באמת? אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא כיוון כאן ליום השישי הידוע, שזה שישה בסיוון, שבו היה מתן תורה לעם ישראל. אפילו לדעת רבי יוסי שבשבעה בסיוון ניתנה תורה, היה בהתחלה אמור להיות בשישי, ויום אחד הוסיף משה מדעתו. אז הכוונה ליום השישה בסיוון שבו ניתנה תורה. אומר רש"י כאן, שני דברים יש בזה. אחד, לומר שתנאי יתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, שכל הקיום של מעשה בראשית זה על מנת שיקבלו עליהם ישראל את התורה. זאת אומרת שכל הקיום של כל העולם כולו תלוי בתורה. זה מתחבר עם הדברים שדיברנו קודם. כי עיקר האורות הרוחניים שבאים מהשם יתברך זה בתורה הקדושה. וכל דבר שקיים בעולם הוא קיים בכוח האורות הרוחניים שנמצאים בו. וכיוון שעיקר האורות הרוחניים הם בתורה הקדושה, כל הדברים האחרים יונקים את האור הרוחני שלהם בכוח התורה הקדושה. אז לכן הקיום של כל העולם כולו, כל דבר שנמצא בעולם, זה מכוח התורה הקדושה. ולכן אם עם ישראל לא היו מקבלים את התורה במעמד הר סיני בשישה בסיוון, אז היה כל העולם כולו חריב. ורב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים, שגם אחרי שעם ישראל קיבלו את התורה, לא נגמר בזה הסיפור, עדיין הקיום של העולם תלוי בלימוד שעם ישראל לומד את התורה. הוא אומר, אם היה חס וחלילה רגע שהיה פנוי כל העולם כולו, לא היה אף יהודי שלומד תורה, באותו רגע היה נחרב כל העולם. אלא שאין רגע כזה, תמיד יש יהודים שלומדים תורה. אבל כמה באמת החיות שיש בעולם, הוא אומר, זה באמת תלוי כמה לומדים את התורה. כמה שיותר עם ישראל לומדים את התורה, אז יותר יש חיות בעולם. אז האדם צריך לדעת, בשעה שלומד את התורה, שמלבד השכר הגדול שיש בעולם הבא על התורה, גם באותה שעה הוא ממקיימי העולם, מנותני החיות לעולם.
הרבה ממה שקורה באותה שעה בעולם, תלוי בלימוד שלו. כל אחד כפום שיעור הדילי. כמה שאדם יותר בעל דרגה, אז יותר יש כוח בלימוד שלו לפעול חיות לעולם. כמה שהלימוד יותר בריכוז, יותר בהבנה, יותר עם לזכור, יותר עם להתעמק, יותר עם לעסוק השמעת את העלי בדלחתה. כל פרט ופרט מוסיף שיש לו יותר כוח בחיות של העולם. אם אדם היה, רואה את המלך, הוא נשיא של הארץ הכי חזקה בעולם, מתרגש, האדם הזה תלוי בו, אם יהיה מלחמות, לא יהיה מלחמות, כל הכלכלה של אותו ארץ ומשפיע על העולם וכו' וכו'. אבל האמת היא שכל יהודי הפשוט ביותר יש לו כוח להשפיע בעולם יותר מהמלך הכי חזק של הארץ הכי חזקה בעולם. כי בלימוד התורה, בקיום המצוות של התורה, משפיעים חיות בכל העולם כולו ובכל העולמות כולם. יש לנו בפרשת מצוות השבת, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. יש קדושה ביום השבת. יש כמה פירושים בחז"ל על עניין הקדוש, מה זה הקדושה שנתקדש היום. מה שמבואר כמדומני בתיקוני זוהר, שמה הכוונה ויקדש אותו? שהחיבור של עם ישראל להשם יתברך ביום השבת זה חיבור יותר חזק. זה הקדושה, הקדוש ברוך הוא זה שורש הקדושה. הקדוש ברוך הוא זה שורש הקדושה. יש כאן. הקדוש ברוך הוא זה שורש הקדושה. אין קדוש כמו השם, כמו שכתוב בפסוק, אין קדוש כהשם כי אין בלתך. כמה שאנחנו יותר מחוברים להשם יתברך, אז אנחנו יותר קדושים ויש יותר קדושה בעולם. הקדוש ברוך הוא קידש את יום השבת, ביום השבת יש לנו כוח להיות מחוברים להשם יתברך יותר חזק מבשאר הימים. האחיזה של הנשמות שלנו בעולמות העליונים בשבת היא יותר גבוהה מאשר בשאר ימות השבוע. כתוב בביאור הגר"א לתיקוני זוהר שלכן, התפילה בשבת מתקבלת יותר מבשאר ימות השבוע. תמיד תפילה מתקבלת. כתוב במדרש רבה בפרשת ואתחנן, אמר וענן, לעולם אין שערי תפילה ננעלים, שנאמר, ומגוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כאשם אלוקנו בכל קוראנו אליו. כל קריאה של יהודי להשם יתברך מתקבלת. אבל באיזה עוצמה היא מתקבלת? בשבת, אומר הגר"א, בכוונת התיקוני זוהר, שהתפילה מתקבלת יותר בשבת. למה? הנשמות שלנו אוחזות במקום יותר גבוה, אז גם התפילה מגיעה למקומות יותר גבוהים. כתוב בבן איש חי שהלימוד בשבת מתקן במקום יותר גבוה מאשר הלימוד של יום חול. יש לזה ערך וחשיבות הרבה יותר מהלימוד של יום חול. אז צריך מאוד מאוד האדם לכן להיזהר מאוד, גם להרבות כמה שיותר בתפילה בשבת, ושהתפילה תבוא מעומק הנפש, וגם כמה שיותר להרבות בלימוד התורה בשבת. מצד שני אנחנו רואים, אי אפשר להתעלם מזה שהמציאות היא שיש הרבה אנשים שבשבת לומדים פחות מביום חול. איך זה יכול להיות כזה דבר? צריך לדעת, כתוב בגמרא במסכת סוכה בדף נ"ב סוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. כל מי שיותר, אדם שיש לו נשמה יותר גבוהה, הפוטנציאל שלו יותר גדול להגיע להישגים גדולים בעבודת השם, אז גם היצר הרע שלו יותר גדול. למה זה כך? אז בדרך הפשט, אומר כמדומני החזון איש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כעולם הניסיון, כמו שכתוב במסילת ישרים בפרק ראשון. אם לאחד יהיה נשמה גבוהה מאוד ויצר הרע קטן מאוד, אז לא יהיה לו ניסיון בכלל. תמיד ירצה רק בטוב,
ולכן הקדוש ברוך הוא עשה את זה שקול. רב חיים ויטל זצ"ל כותב על עצמו כמתומני בספר החזיונות, זה מובא בפרקים האחרונים של שער הגלגולים, סדר זה שם במערש ויטל, שאריזל אמר לו שאם היה על עצמו, על המערכו, שהיה לו נשמה גבוהה מאוד מאוד, אינני זוכר, הוא כותב אולי הכי גבוהה של אותו דור, אינני זוכר, כל פעמים ודאי שמהכי גבוהות שבאותו דור, אבל הוא כותב גם שהיה לו יצר הרע גדול מאוד. הוא אומר, אם אדם אחר רגיל מאותו דור, שאין לו נשמה גבוהה כמו המערכו, היה לו יצר רע כזה גדול, היה נהיה רשע גמור, לא היה יכול להחזיק מעמד. אבל המערכו היה לו גם נשמה גבוהה מאוד, אז אחר הוא הצליח להיות צדיק עולם. זה בדרך הפשט כדי שיהיה ניסיון. אבל לפי הסוד יש בזה עוד עניין. רבנו הארי אומר, צריך רק להקדים לזה, האדם יש לו יצר רע ויצר הטוב. אומר הארי ז"ל, זה לא הנשמה עצמה. הנשמה עצמה כולה קודש. כל יהודי ויהודי יש בו נשמה, אומר הארי ז"ל, קדושה יותר ממלאכים. אמרנו בתפילה בבוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי, טהורה. לא אמרנו חצי טהורה. הנשמה כולה קודש. היצר הטוב והיצר הרע זה רק מלווים רוחניים שמלווים את הנשמה. הרמח"ל בספר אדיר במורו מסביר שהנשמה זה שפע רוחני שנמשך מהשם יתברך. למשל, למה הדבר דומה? יש לנו שמש וקרני השמש. קרני השמש נמשכים מהשמש. אם אנחנו שמים קרש באמצע קרני השמש, אחרי הקרש אין המשך לקרני השמש. למה? כי אין לקרני השמש מציאות מצד עצמם, רק מה שמקבלים מהשמש. שמת קרש? אין לקרני השמש מאיפה לקבל, אז אין קרניים. וכל פעמים החלקים הנראים לעין. אותו דבר הנשמה של כל יהודי, ללא יוצא מן הכלל, מהצדיק הכי גדול שיש בעולם, ועד רחמנא ליצלן הרשע הכי גדול שיש בעולם. הנשמה של כל יהודי זה אך ורק שפע רוחני קדוש מאוד, שבא מהשם יתברך. אז איך יכול להיות מכשולים, יצרים לצד הלא טוב? אומר האריזל, זה לא בא מהנשמה, אלא הקדוש ברוך הוא כששולח את הנשמה לעולם, שולח את השתי מלווים רוחניים, היצר הטוב והיצר הרע. היצר הטוב עוזר לנשמה להתקרב להשם, היצר הרע נלחם בנשמה, להפיל את הנשמה, להרחיק אותה מהשם יתברך. מה המטרה של היצר הרע, אומר הארי ז"ל? לכל יהודי שמור בשמיים שפע רוחני, שבשפע הזה תלוי ההצלחה שלו בעולם הזה ובעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה. איך הם יכולים לגנוב מהשפע הזה? זה לא להקים חברת פריצה, אלא אם חס וחלילה הם מצליחים להכשיל את הבן אדם בעבירות או לעצור אותו בעשיית מצוות, אז הם מקבלים כוח לגנוב מהשפע הזה. ולכן אומר הארי ז"ל, המילה שפע והמילה פשע זה אותם האותיות, רק בשינוי הסדר. כי כל המטרה של כוחות הרע זה להכשיל את זה, להעביר את, לשנות את הסדר של השפע, שבמקום לבוא לאדם יבוא אליהם. כעת, ממי הם הולכים לגנוב הכי הרבה? הגנבים, איפה שמים את הכוח שלהם? בעיקר על הכספות של העשירים הגדולים. העניים הגדולים אין להגנבים מה לחפש אצלם. היצר הרע לצערנו, לכל אדם יש יצר רע. אבל עיקר היצר הרע זה דווקא על אותם הנשמות הגבוהות. למה? כי להם יש שפע גדול, ואת זה רוצה לגנוב היצר הרע. אומר הגר"א, כמו שמאדם לאדם, אם האדם הוא יותר גדול, אז היצר הרע יותר נאבק עליו, גם באותו אדם עצמו, מעניין לעניין, על איפה ששם הכוח הגדול, אז שם יש יותר מלחמה של היצר הרע. לכן כולם יודעים שעיקר המלחמה של היצר הרע עם בני אדם זה על שני דברים. ביטול תורה, כמה שפחות יצר אומר, תעשה, רק אל תלמד הרבה. ביטול תורה זה דבר ראשון, ודבר שני על העניינים של קדושה, שבן אדם לא יהיה קדוש. נעשה כל מיני, לכל אחד להכשיל אותו, אחד במחשבות, אחד בראיות, כל אחד במה שמנסה. זה שני הדברים שהיצר הרע הכי נלחם עליהם. לימוד התורה ושמירת הקדושה. למה? כי זה שני הדברים שמביאים הכי הרבה את השפע לנשמה ולעולמות. אז על זה היצר הרע הכי נלחם. אז בן אדם צריך להבין שאם על זה היצר הרע הכי נלחם, על זה צריך מצד שני להשקיע את כל הכוחות, כי זה כמו שהיצר הרע יודע שפה תמון השפע הגדול, גם אנחנו צריכים לדעת שפה תמון השפע הגדול. על כל פעם מחזור לענייננו, בלי נדר. שאלנו, למה בשבת יש הרבה בני אדם שזה היום שהכי פחות לומדים תורה? הרי עד רבה ראינו שבת זה יום יותר קדוש, הנשמות מחוברות יותר חזק להשם יתברך. הלימוד של שבת הבאנו מהבן איש חי שקול כמו פי כמה מהלימוד של יום חול. התפילות הבאנו מהגר"א מווילנה מתקבלות יותר.
אז זו התשובה. כי דווקא בגלל שהיצר היה יודע את הכוח של שבת, אז היצר היה שם מנסה להילחם. אז אנחנו צריכים לדעת עד רבה, לחפה כל אחד להשתדל, שהשבת יהיה יום של עלייה רוחנית, יום של התקדשות רוחנית. דבר ראשון כמובן, שמירת ההלכות של שבת, כל הדברים שהתורה אוסרת לעשות בשבת, לא לעשות אותם, זה השמירה הראשונה. אסור להדליק אש, אסור לעשן, אסור לנסוע ברכב, אסור להדליק מכשירים חשמליים, אסור לכתוב, אסור למחוק, אסור לזרוע בגינה, אסור לכתוב בגינה, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד יודע את פרטי ההלכות, מי שלא יודע ילמד אצל רב, ילמד בספרים. יש כל הלמדת אבות מלאכות שעשורים בשבת, ולכל אב יש כמה וכמה תולדות, ועוד דברים שרציפו מדרבנן, גזרות וסייגים. על כל פנים, אז זה דבר ראשון, לשמור את השבת בכל דקדוקיה. ולא רק לשמור, אלא להדר בשמירה. אם עדיין יודע שיש דבר שיש מחרוק את הפוסקים, שלא לגמרי מוכרעת, להחמיר בזה. כי צריך לדעת שאיסור שבת הוא מהאיסורים הכי חמורים שבתורה. זה איסורים שיש להם רחמנה אצלן, עונש של כף רש וטף רחמנה אצלן. זה מהאיסורים הכי חמורים. אז עצם הדבר צריך להיזהר, בגלל שזה מהאיסורים החמורים. אבל לא זו בלבד, דיברנו פעם ברב חיים ויטל זצ"ל בספר שער הגלגולים, שהוא מרמז שמה, שאם אדם רוצה להשיג את הכוחות העל-טבעיים של הקשר האדיר להשם יתברך, אז העצה על זה להדר מאוד, להחמיר בכל דבר שיש בו איסור קראת. למה? כי מה זה קראת? זה ההפרדה בין הנשמה להשם יתברך. ומה זה המדרגות הגבוהות של ההשגה והדבקות? זה החיבור הלמעלה מדרך הטבע להשם יתברך. אז כמה שאדם יותר מהדר להיזהר מן ההפרדה, אז הוא זוכה יותר אל החיבור הגדול. על כל פעמים הזה להשתדל שהשבת יהיה יום של עלייה רוחנית. דבר ראשון, לשמור היטב את כל ההלכות של שבת, שכל מה שאסור לעשות, לא לעשות, להדר בזה. אבל דבר שני, כמה שיותר להתקרב להשם יתברך בשבת, בריבוי לימוד התורה, בריבוי בתפילות, להשתדל שהלימוד יהיה כמה שיותר, גם בכמות כמה שיותר זמן, גם באיכות, ללמוד כמה שיותר במאמץ, להתרכז, להבין את הדברים, כמה שיותר שיהיו הדברים ברורים לו, וגם בתפילות, לשפוך את הנפש להשם יתברך, כמה שיותר בתפילות, שיהיה יום של עלייה רוחנית, כל אחד על עצמו, על משפחתו, כל אחד מה שיכול, להשתדל בזה כמה שיותר. הזכרנו את העניין של כל הגדול מחברו יצרו גדול לבנו. יש בזה דבר נורא. הרי אנחנו יודעים, התנא הגדול רבי עקיבא, אי אפשר לתאר את גודל מעלותיו. 24 שנה הלך מחוץ לבית ללמוד תורה, 24 שנים רצופים, ולימד 24 אלף תלמידים, ולימד את גדולי התנאים, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי יהודה בר אילאי, ורבי מאיר, ורבי יוסי בן חלפתא, ורבי לזר בן שמוע, היו תלמידים שלו. והגמרא אומרת בסך סנדרין דף פיבה ועמוד א', סתם משנה, כל מקום שכתוב במשנה, סתם בלי שם התנה, זה רבי מאיר, מה שאמר בשם רבי עקיבא. וכך גם סתם תוספתא, זה מה שאמרו בשם רבי עקיבא. כל התורה, אומר הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות, שעיקר התורה שיהיה בעל פה שיש לנו היום, עברה אלינו דרך רבי עקיבא. פילי פלאות. כל כך היה גדול בתורה, הגמרא אומרת, שמשמת רבי עקיבא אומרת, המשנה מסכת זוטה, פתל כבוד התורה. למה? זה היה כבוד לתורה שהדורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. על כל פרט בתורה היה לו תילי תילים של הלכות. וזה הכבוד הגדול של התורה, שכל כך הרבה הלכות יש בה. ואומרת הגמרא מסכת נחות אף כפתת המוזבט, שמשה רבנו, כשראה ברוח קודשו את רבי עקיבא, היה נביא, ראה את העתידות, אמר לקדוש ברוך הוא, למה הוא נותן את התורה על ידי משה רבנו? כך הוא שאל, למה הוא נותן על ידו? שייתן על ידי רבי עקיבא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כך זה צריך להיות על ידי משה רבנו. שמשה רבנו הוא זה שדרכו יבוא התורה. אבל עד כדי כך הייתה הגדלות של רבי עקיבא, שמשה רבנו התפלה, למה התורה לא ניתנת על ידו? זאת אומרת, כבר המסרת ברכות תפסה בחלף, הוא נבט איך נהרג רבי עקיבא. בסוף ימיו הרומאים גזרו, שמי שמלמד תורה יארגו אותו. רבי עקיבא לא התחשב בזה, היה מקיל קהילות ברבים ומלמד תורה, ובאמת הם ארגו אותו במיטה קשה, סרקו את בשרו מהסריקות של ברזל. וכשעשו לו את זה, הוא היה קורא קריאת שמע, תלמידיו אמרו לו, איך אתה יכול עד כדי כך? אמר להם, כל ימיו הוא חיכה לשעה כזאת להרג על קידוש השם. וכשהיה בבית כלא, אומרת הגמרא מסכת ערובין דף כ"א עמוד ב', שהוא רצה למות בשבילו לאכול בלי נטילת ידיים. כשרצו הרומאים לא לתת לו מים לנטילת ידיים, רצה למות ברעב בשבילו לאכול בלי נטילת ידיים.
ועוד מעלות גדולות ועצומות שמבוארות בחז"ל על רבי עקיבא, מה שאין הפה יכול לדבר. ועם כל זה מבואר בגמרא במסכת פסחים דף מ"ט עמוד ב' ועוד מקומות, שרבי עקיבא עד גיל 40 לא כל כך למד תורה, ולא רק שלא למד תורה, אלא עד אז היה שונא תלמידי חכמים. היה אומר, מי ייתן לו תלמיד חכם, הוא ינשוך אותו כמו חמור, רחמנא ליצלן. פלא פלאות, עד גיל 40 כך, ומגיל 40 נהיה ראש החכמים של עם ישראל, של אותו הדור שהיה. אז אם היו שואלים אותנו מה היינו אומרים, קרה בו מהפכה. עד גיל 40 היה לו נשמה רעה, מגיל 40 פתאום קיבל איזה נשמה טובה. אומר רבנו הארי, לא, מההתחלה היה לו נשמה גדולה מאוד, אלא שהכוחות הרע הקיפו את הנשמה. בבחינת כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ניסו להיאבק בנשמה, להפיל אותה. אבל בגיל 40 הוא הצליח לשבור את כל המחיצות ולהאיר אור גדול לעם ישראל לדורי דורות עד ימינו ועוד הלאה לכל הדורות. פילי פלאות, נשמה כל כך גבוהה שמשה רבנו תמה למה לתת את התורה על ידו. על כל הדורות שממשה רבנו עד רבי עקיבא לא כתוב שמשה רבנו שאל את זה. היה הרי המון שנים ממשה רבנו עד רבי עקיבא, המון שנים היה. הרבה יותר מאלף שנים. כל הזמן הזה, תקופת הנביאים, משה רבנו לא מצא על מי לשאול את זה. רק על רבי עקיבא. כל כך היה גדול. וגם על דורות שאחרי רבי עקיבא הוא לא שאל, רק עליו. ועם כל זה, היצר הרע נאבק בו. אם באותם שנים שרבי עקיבא היה עדיין במצב הלא טוב, היה בא אחד לרבי עקיבא, אומר לו, תשמע, תשב ללמוד. מה היה אומר לו? תשמע, ניסיתי, לא הולך העסק, מה נעשה? לא, אבל אתה יודע מה אתה מפסיד. אתה יכול להיות ראש חכמי ישראל. אני יכול להיות ראש חכמי ישראל, תהיה נורמלי. מה אתה מדבר? מצאת פה איזה רועה צאן, אתה לא נוציא ראש חכמי ישראל. תגיד לי שאם אני אתאמץ ללמוד, אני אחד מהתלמידים, בסדר, אבל למה אתה מגזים? והנה האמת היה שכן, שהוא נהיה ראש חכמי ישראל. ולא רק שהוא נהיה ראש חכמי ישראל, אומר האריז"ל, זה היה הכוח של הנשמה שלו מההתחלה, מגיל אפס. והיצר הרע חסם לו את זה הרבה שנים, אבל היה לו את הכוח, הוא התמודד, לא ויתר. ויותר מזה דבר נורא, היה רבי אלישע בן אבויה, רבו של רבי, מרבותם של רבי מאיר, שבאמת יצא לתרבות רעה והתקלקל. אז מה אנחנו היינו חושבים? היה לו נשמה רעה. אומר הגר"א מווילנה בביאור הגר"א לספר הזוהר, כי מדובר בביאור ההיכלות בפרשת פקודי, ומעריך בזה יותר בספר לשם שבו והחלמה, סבא של הרב אלישיב מירושלים, היה מגדולי המקובלים של הדורות האחרונים. קבור בהר הזיתים. אז זה אומר, דבר נורא, הם אומרים, זה כתוב כבר באגרא, אבל הלשם מעריך בזה יותר. הוא אומר, היה לרבי אלישע בן אבויה נשמה יותר גבוהה אפילו משל רבי עקיבא. ואם, אלא מה, אז איך הוא נכשל? גם היה לו יצר הרע גדול מאוד. אם היה לו יצר הרע רק כמו של רבי עקיבא, שגם זה לא היה דבר קטן. מה זה יצר הרע שהיה לרבי עקיבא? אם עד גיל 40 הצליח נשמה כזו גדולה, ככה לקבור אותה? אבל לא היה לו יצר, אם היה לו רק יצר רע כזה, הוא היה נהיה בדרגה יותר גבוהה מרבי עקיבא. אבל היה לו יצר רע עוד יותר גדול. ועם זה הוא לא הצליח להתמודד. אבל הוא היה יכול להתמודד. מהשמיים שלחו אותו לעולם בשביל להתמודד אפילו עם זה. ואם הוא היה מתמודד עם זה, הוא היה מגיע לדרגה יותר גבוהה משל רבי עקיבא. והתועלת שהוא היה מביא לדורי דורות לעם ישראל, הייתה יותר גדולה אפילו משל רבי עקיבא. נוראות. כמה אדם צריך לדעת ולהבין, שגם אם המלחמה של היצר הקשה, זה לא אומר שהוא תחוי, זה לא אומר שמהשמיים לא רוצים אותו, הפוך. אם המלחמה מאוד קשה, יש מכתב מהסטייפולוס לצד בספר קריינה דיגרתא, יש איזה בחור שכתב לו שם, שיש לו ניסיונות והפרעות יותר קשים מלחברים שלו. כותב לו הסטייפולוס לצד, אם זה נכון כמו שאתה אומר, אז תדע שיש לך כוח יותר גדול מהם לתורה. אבל בתנאי שתילחם ותנצח את היצר הרע. אז זה אדם תרמיד צריך לדעת להילחם ולהילחם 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 ולהילחם. ויותר מזה, לפעמים אדם הולך לו טוב,
הולך טוב, לומד, מתפלל, פתאום מגיע תקופה קשה של ניסיונות קשים, איזה יצר הרע. אז אומר, טוב, זה התקופה הרעה של החיים, מה נעשה? אין ברירה. אומר רבנו הארי, לא ולא, הרבה פעמים מה קרה? הוסיפו לו מהשמיים עוד חלק של נשמה, ודווקא בגלל זה מתלווה לזה עכשיו עוד רע גדול, שהוא צריך להילחם בו מלחמה יותר חזקה. נורא והיום. אז עד רבה, אם אדם רואה שבאו תקופות קשות של ניסיונות, לא יתייאש, לא ייפול, לא יזרוק את הכל, לא יגיד אני לא שייך לתורה חס וחלילה, להפוך, יגיד כנראה שבאו עכשיו אורות גדולים, אז צריך להילחם יותר, יסגור את עצמו בתורה הקדושה, ירוץ לבית המדרש, יושב ילמד, יתפלל להשם, עד רבה יהפוך את הזמן הזה לזמן של עלייה רוחנית יותר גדולה. כתוב בזוהר בפרשת משפטים, יש שם חלק שנקרא סבדה דמשפטים, זה מדבר על ענייני הגלגולים. אז כתוב שם, כד יתיעיד אדם יבין לנפש, כשנולד האדם נותנים לו נפש, זוכה יותר מוסיפים לו עוד חלק שנקרא רוח, זוכה יותר ואז מוסיפים לו עוד חלק שנקרא נשמה, ממשיך האריזל, זוכה יותר מקבל חלק שנקרא חיה, זוכה יותר מקבל חלק שנקרא יחידה, אפילו שמי זוכה שיקבל את כל החמישה אלו נפש שהוא נשמה חיה יחידה, אפילו בנפש עצמה זה מתחלק לחמישה חלקים האלו. ואומר האריזל, ההבדל בעבודת השם בין כשיש לבן אדם רק נפש לבין אם יש גם רוח, זה שמיים וארץ. כשאדם זכה גם לרוח, הכל יש לו חיות הרבה יותר במצוות, בתורה. נו, אז כל אדם אומר, אשרנו שהלוואי נזכה כבר לדרגה הזאת לקבל גם רוח ועל הנשמה, חיה ויחידה. נכון, ודאי כך. אבל אומר רבנו הרשש, בגאות השמש לעץ חיים שר כבב, אומר אותו דבר, אבל גם היצר הרע. אם יש לאדם רק נפש, אז גם ליצר הרע שלו יש רק נפש. ואם יש לאדם גם רוח, אז גם היצר הרע מקבל רוח, ואז יצר הרבה יותר מסוכן. אז הרבה פעמים בן אדם, רחמנא ליצלן, פתאום נהיה לו יצר הרע יותר קשה, אז הוא נשבר, אומר, טוב, אמר, גמרנו, לא רוצים אותו בשמיים. הוא סוגר את הגמרא, עוזב את הבית מדרש, הולך לרחוב ומתחיל לבלות. הוא לא מבין, לא, חס וחלילה. הוא זכה גם לרוח אולי עכשיו. רוח ברוח מצד הקדושה, אבל ממילא גם היצר הרע, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו. אז עכשיו צריך להילחם יותר חזק, אבל כשהוא יילחם יותר חזק, הוא יזכה למדרגות יותר גבוהות, הוא יזכה לחיבור עצום להשם יתברך, להצלחה בתורה, להצלחה בתפילה, להצלחה בקיום המצוות, להצלחה בזהירות מעבירות, רק לא להתייאש, לא להישבר, הפוך, להבין שמהשמיים רוצים ממנו עבודה ברמה יותר גבוהה, עבודה בדרגה יותר גבוהה. כי באמת הכוח של האדם הוא נורא והיום. נורא והיום לצד הטוב. איך כתוב פה בפרשה בבריאה ביום השישי? ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. איך אפשר להגיד בצלם אלוקים? הרי אין דמות לקדוש ברוך הוא, אחד מודגים ניכרים, אין לו גוף ודמות הגוף. אז הרשב"ם לומד שמה שכתוב פה צלם אלוקים, אלוקים כאן הכוונה למלאכים. יש מקומות שהמילה אלוקים לא מדברת על השם יתברך. אבל רוב המפרשים לומדים לא כך, וכך הם עוסקים להלכה. הרי בספר תורה יש הלכה שמלבד שצריך על כל הכתיבה לכוון, הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה, כל פעם שמגיעים לשם השם, צריך לכוון, הרני מכוון, הרני מכוון לשם קדושת השם. אז בשם פה, בצלם אלוקים, להלכה אנחנו פוסקים, צריך לכוון לקדושת השם, הכוונה השם יתברך, אז בצלם אלוקים ברא אותו, אין דמות להשם יתברך. אז יש פה כמה פירושים, מי שרוצה יעיין בספר נפש החיים, של רב חיים וולוז'ין זצ"ל, בתחילת הספר הברכות רבה, אבל לענייננו, יש לזה פירוש שהכוונה, שהנשמה זה אור אלוקי, נכון, זה לא כמו השם יתברך, חס וחלילה, אבל זה אור אלוקי שפע רוחני שבא מהשם יתברך. כשהבן שכך, העוצמה הרוחנית שיש לבן אדם לנצח את כל היצרים הרעים היא עצומה. הוא יכול לנצח, רק להתאמץ באמת בכל לב ובכל נפש. להתאמץ בכל לב ובכל נפש, כל רגע ורגע בחיים, להתקרב בכל הכוח לעבודת השם יתברך. אדם הרבה פעמים מתאמץ, אומר די, כל כך התאמצתי ולא הצלחתי. הוא לא יודע לפעמים, ורגע אחד לפני הסוף, כתוב בפרשת ויתחנן, שמשה רבנו התפלל ויתחנן אל השם בעת הילמור, שהוא רצה להיכנס לארץ ישראל, והוא חזל כמה תפילות הוא התפלל, כמניין ויתחנן, תף קוף תתוו, 515. והוא חזל שהקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא לא הרשה לו להמשיך להתפלל. מסבירים המפרשים, אם הוא היה מתפלל עוד תפילה אחת,
אז באמת זה היה מתקבל, רק השם ברוך לא הרשה לו להתפלל. לנו השם ברוך מרשה להתפלל על הכל, אז אנחנו צריכים לדעת לא להתייאש ולא להישבר, להמשיך לעבוד את השם יתברך. אין, איך אומר הסטייפלר, זה צהל הרבה בכמה מקומות, אין יגיעה שהולכת לחינם. כל יגיעה שאדם מתייגע בעבודת השם יתברך, מלבד השכר הגדול שמובטח לו בזה לעולם הבא, חייב להיות שגם בעולם הזה בתמורה ליגיעה הזאת הוא יקבל הצלחה רוחנית גדולה מאוד. אבל מתי? זה אי אפשר להבטיח. בן אדם אומר, אני מוכן להתייגע שעה, מיד בסוף השעה לקבל את ההערה. לא, זה לא תלוי בנו, מתי לקבל את ההערה ואיך לקבל את ההערה, זה אנחנו לא יכולים לקבוע. אבל כל אדם שיגיע בתורה, כל אדם שיגיע בתפילה, כל אדם שיגיע במצוות, כל אדם שיגיע בזהירות מעבירות, חייב להיות שמקבל על זה שכר גדול ועצום, מלבד השכר בעולם הבא, שאין קץ למתן שכרו, גם הצלחה עצומה בעבודת השם יתברך. והכוח של כל מעשה, הזכרנו קודם מספר לשם שבו והחלמה, של הסבא של הרב אליאשי בירושלים, שיחיה לו אורחים טובים, אמן. הוא אומר שם הדבר הנורא, כל מצווה שאדם עושה, פועלת בכל הבריאה כולה, בכל העולמות, בכל דבר בעולם, כל אבן בעולם מושפעת הרוחניות שלה לטובה. כל בעל חי, וחס וחלילה לצד הרע, לצד שני השם ישמור. אי אפשר לתאר עד כמה כל מעשה שלנו פועל. אומר רב חיים וולוז'ין נצל בספר נפש החיים, מלבד העולם שלנו יש מיליארדי מיליארדים של עולמות עליונים, שכל מצווה שלנו פועלת הערה עצומה בעולמות העליונים. וכתוצאה מזה, כל מצווה, כתוצאה מההערה שעושה בעולמות העליונים, בשפע לכל עם ישראל בעולם הזה. וחס וחלילה לצד שני, ההפך לשם ישמור. אז אדם צריך לדעת את האחריות של המעשים, לא להתייחס לזה בקלות ראש, להבין שהדברים הם נוראים. יש מרב נחמן ברצלב זצ"ל, הוא אומר, אין אדם בעולם שיכול להבין עד היכן מגיע הפגם של רגע יחידי, אפילו רגע יחידי של מחשבה רעה, רחמנא ליצלן. על אחת כמה וכמה מעשים רעים השם ישמור. אז זה אנחנו צריכים לדעת, האחריות שמוטלת עלינו היא עצומה. וכמובן לצד שני, מרובה מידה טובה על מידת פורענות, אחת על 500. כל רגע ורגע שאדם עושה מעשה טוב, כל רגע ורגע שאדם משקיע את ראשו בתורה, אי אפשר לתאר עד איכן הדברים מגיעים. הכוח שנתנו לנו מהשמיים הוא כוח עצום. חיים ולוזנצל מסביר שזה הכוונה בצלם אלוקים ברא אותו, שוודאי זה לא הכוונה לדמיון ממש, אבל שהכוונה כמו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, פועל בכל העולמות כל הזמן, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לאדם לפעול דברים נוראים במיליארדי עולמות. יש לנו כוח עצום רק לנצל את הכוח הזה לצד הטוב, לחפש כל רגע ורגע בחיים איך אנחנו יכולים להיות דבוקים יותר בהשם יתברך, עושים יותר את רצון השם יתברך. וכמו שאומר רבנו הרשש בדרשה לראש השנה שמודפס בספר נער שלום, הוא אומר, האדם עתיד ליתן את הדין על כל רגע ורגע בחיים תובעים אותו. מה עשית ברגע הזה? זה לא כמו משפט בעולם הזה, דנים כללית, האדם חיובי או שלילי. זה לא כך, על כל, אפילו הצדיק הכי גדול, על כל רגע ורגע בחיים דנים אותו, מה עשה באותו הרגע? על כל רגע ורגע בחיים. אז מה אנחנו צריכים? איך אדם? אנחנו לא, מי יכול לעבוד ביום דין? אבל אנחנו צריכים שהמסקנה שלנו תהיה שיש לנו מטרה אחת בחיים. איך אנחנו יכולים להיות יותר מחוברים להשם יתברך? על ידי לימוד התורה, על ידי תפילה, על ידי קיום מצוות, על ידי זהירות מעבירות. כשקמים בבוקר לחשוב, איך אני יכול היום הזה הכי הרבה להתקרב להשם יתברך? כשאתה הולך לישון בלילה לחשוב, האם התקרבתי היום הזה להשם יתברך הכי הרבה שאפשר? אם כן, מה טוב. אם לא, איך אני מתקן את זה? יומם ולילה צריך ללוות אותנו מחשבה שיש בנו נשמות קדושות שמחוברות להשם יתברך, ואנחנו צריכים למלות את הייעוד של הנשמות הקדושות האלו. שם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר